שלום לכולם. אני באתי לספר לכם על תכסיס פוליטי, שאולי הוא מוכר לכם, אבל אני אספר לכם איך אני הגעתי אליו, ואיך אומנות עזרה להצלחה שלו, ואיך אומנות ניו מדיה, שזה התחום שלי גם, עוזרת בחשיפתו ואולי גם באיזושהי ביקורת עליו. מה שאנחנו רואים פה בשקף זה תקריב של שלוש מפות של מדינת ישראל, שכל אחת מהן באיזושהי אופן קשורה לתכסיס, אבל איך בדיוק אני אגלה לכם רק בסוף, בינתיים זה בשבילכם לדמיין. ההרצאה תחולק לשלושה חלקים, החלק הראשון הוא מהו התכסיס, איך האמנים עזרו לו, החלק השני והשלישי, אמני הניו מדיה ואיך הם חושפים אותו. אז אני אתחיל מהסיפור שלי, איך הגעתי לתכסיס בעצם. אני התחלתי את דרכי כציירת עם איזושהי אובססיה קלה לעצים, ובאיזשהו שלב לא הספיק לי ההתבוננות התמימה, והתחלתי לחקור את הנושא, ומטבע הדברים הגעתי לשתי תמות. האחת היא התמה האקולוגית, זה כבר נאמר פה, נושא חשוב, והשנייה היא התמה הפוליטית, שזה מקור חיותנו כאן, נושא פוליטי. אז כמו אמנים, אספתי הרבה דימויים, כל מיני דימויים, תיקיות על תיקיות של דימויים שעוררו בי אסוציאציות או עשו לי משהו, ולאט לאט הם התחילו להתחבר באיזשהו רצף אסוציאטיבי, מין זרם תודעה כזה, שיצר קשרים גם רעיוניים, גם סמנטיים וגם רגשיים. אחד הדימויים האלו, ואולי אתם מכירים את המפה מאיפשהו, אחד הדימויים האלו זה מפת מינים פולשים, מפת מינים פולשים מקוונת של החברה להגנת הטבע. אנשים מתקשרים ומספרים שהם ראו איזשהו מין פולש, חיה או צמח, החיות מסומנות באדום והירוקים מסמנים את הצמחים, וזה מסמן נקודה במפה. אני אתן לכם רגע הגדרה אנציקלופדית של מינים פולשים. מין פולש הוא מין שהובא על ידי בני אדם, הוא מבסס אוכלוסייה שמתרבה ומתפשטת באזור שמחוץ לתחום תפוצתו הטבעית. הוא משתלט על בתי גידול ומקורות מזון. הפצתו לאזור חדש גורמת באזור זה נזק משמעותי. המינים הקיימים נכחדים ויש פגיעה במגוון האקולוגי. הסמנטיקה הזאת הזכירה לי את הכיבוש, והמפה הזאת ציירה בעיניים שלי את מפת הקו הירוק. אנחנו רואים פה באמצע את מפת ישראל עם הגבולות שלה, כולל הקו הירוק, ובהגדלה שם אנחנו רואים את מפת המינים הפולשים, כשהלבשתי עליה את הקו הירוק. הרעיון הזה שפוליטיקה ואקולוגיה משתלבים ביחד, הוביל אותי לקרוא כל מיני מאמרים על איך פוליטיקה משפיעה על אקולוגיה, איך אקולוגיה משפיעה על פוליטיקה, איך צבא משפיע על זה, ומשם הגעתי לקק"ל. אז בשלהי המאה ה-19 דמיינתי איך ישבו הנציגים של הקונגרס הציוני הראשון, כוסית, סיגר, ודמיינו לעצמם איך לעזאזל הם הולכים לגאול את אדמות פלסטינה ולהפוך אותה לבית היהודי. הם היו צריכים איזשהו קמפיין לשנות את התודעה של מי גר שם, מה יש שם. באמת ב-1901 הם יצרו את קק"ל, את הקרן הקיימת לישראל, וכעשר שנים אחרי הם התחילו לשתול יערות ברחבי הארץ. והעצים שהם שתלו הם הפכו לסמל לישראל הציונית, וכל המפעל הזה הוא סמל לישראל הציונית. זה יוסף וייץ, הוא נחשב אב היערות, הוא היה מוביל לתוכנית הייעור, והוא אומר כזה דבר: היערות לא נועדו רק לשנות את האקלים לאירופאי יותר, אלא גם לשמש כהכרזה על טבעיותה של הריבונות היהודית ולסייע בקביעת עובדות גיאופוליטיות בשטח. ברור, זה מה שהם עושים, הם שותלים עצים כדי לשנות את הדימוי של הטבע בישראל. עכשיו, התכסיס הזה היה קיים, התחיל אז, והמשיך לאורך חייה של המדינה. פה אנחנו רואים את בן גוריון שותל עץ, הוא התחיל את מדיניות כיבוש השממה, שפירושה גם כן להשתלט על המקום הזה. וזאת תמונה שצולמה בערך לפני חודשיים מצפון הנגב, זה אדמות אל הרכיב. אנחנו רואים פה יער צעיר שקק"ל שתלה, ואדמות אל הרכיב היום נמצאות בבתי משפט בוויכוח עם המדינה האם השטח הזה הוא שייך לכפר הבדואי אל הרכיב, או האם הוא שטח שומם שבעצם אין להם בעלות עליו. בקיצור,
קק"ל עיצבה את הנוף המקומי מחדש, היא מחקה את כל מה שהיה, והיערות האלו הפכו לסמל של ישראל היפה והנכונה. ולאמנות היה תפקיד משמעותי בהצלחה של התכסיס הזה, וזה מוביל אותנו לחלק השני של ההרצאה. אז מה שהפוליטיקאים תפסו כשומם, בעצם לא היה שומם. והתכסיס שלהם התבטא בזה שעל ידי העיצוב של הנוף מחדש הם סיפרו סיפור אחר. האמנים בדרכם עשו פעולה דומה. מצד אחד הם נכסו את הנוף המקומי והדביקו עליו סיפורים תנכיים שנתנו הצדקה היסטורית לקיום של ישראל בשטח הזה. מצד שני הם תמכו בשינוי הנראות של הנוף, מה שקק"ל עשו בצורה אקטיבית. הם קידמו את המראה החדש הזה, ואנחנו נראה כמה דוגמאות לאיך הם עשו את זה. אנחנו פה רואים שני ציורים של מרסל ינקו מתחילת המאה ה-20. ובצד הזה אנחנו רואים ציור של הכפר עין חוד, עולה בלהבות כשקבוצה של פליטים עוזבים את השטח. בצד השני אנחנו רואים את הציור של הכפר עין הוד, שזה אותו כפר, אבל פה הוא כבר כפר האומנים, ואנחנו רואים שלושה ברושים, שלא אמרתי קודם, אבל ברושים ואורנים אלו העצים שקק"ל בעיקר שתלה ברחבי הארץ. אנחנו רואים פה שלושה ברושים שתולים בשורה כמו חיילים, זאת אומרת זה שתילה של אדם, והכפר פסטורלי ויפה. על בסיס של אותם ציורים אני עשיתי עבודת ניו-מדיה אינטראקטיבית שעסקה בכפר, היא הוצגה במוזיאון ינקו דאדה. אני לא אכנס אליה עכשיו, אבל אני כן רוצה לספר על המחקר שעשיתי במסגרת של העבודה הזאת. ראיינתי אנשים מעין חוד, הכפר המקורי עבר לגבעה ליד כפר האומנים עין הוד, והתושבים שם עכשיו הם בעצם דור שלישי לתושבים המקוריים של עין חוד. ובראיונות האלו איתם, אחד מהם לקח אותי לסיור בעין הוד והראה לי, זה הבית של סבא, זה הבית של סבתא. ובדרך הוא סיפר שהפרנסה העיקרית של הכפר הייתה עצי זית, שנמצאים עדיין במרגלות הכפר, ועצי חרוב. ועצי החרוב לא קיימים יותר בכפר. זאת אומרת, הם פשוט ביטלו את כל הצמחייה שהיא למאכל ושתלו ברושים את יערות, מי שמכיר את יערות הכרמל, אז זה מה שהם שתלו. אני אביא ציטוט ממאמר שנכתב אלן הוד ב-2002, הברושים מדליקים ניטעו כדי להפקיע את הנוף מהזית והחרוב. ורק להמשיך לבסס את הטענה, אני אראה עוד שני דימויים. אנחנו רואים פה את הדרך לעין כרם של ראובן רובין, למעלה עין כרם היהודית, היישוב היהודי, רצוף בברושים ואורנים, למטה הכפר הערבי עין כרם, אפשר לראות עצי זית ושקדיות וכל מיני ערוגות מאכל. יוחנן סימון, אני חושבת שאחד הציורים הציוניים שמייצגים ציונות, יש פה הרבה סימבוליקה של הציונות, הקיבוץ, המשפחה, וכמובן מאחורה שורה של ברושים, ובצד השני אורן, גם כן נמצאים שם כחלק מהסמלים האלו, שהופכים שוב את העצים האלו לסמל של ישראל, של היישוב היהודי. אז בשיתוף פעולה, פוליטיקאים והאומנים הפכו את הטבע למחווה ראווה. גיד דבור מדבר על מחזה הראווה כמעביר מסרים שמייצרים תושבים צייתנים. הוא מדבר אמנם על צרכנות, אבל אני חושבת שגם במקרה הזה המוצר הצרכני הוא הטבע. אנחנו משתמשים בו, אנחנו הולכים אליו, ובאמת זה הפך למחווה ראווה שטשטש את התודעה, והרבה זמן לא היה מודעות לזה, אבל בשנות ה-70 קמו מספר אמנים לא מבוטל שעלה על התכסיס, דיבר עליו, ניסה לבקר אותו, אבל לצערי אין לי זמן לדבר על הפרק הזה בתולדות האמנות, כי אני רוצה לעבור לניו מדיה, אז אני מציינת אותם כי הם מאוד חשובים, אבל אנחנו לא נרחיב עליהם. אני אגיד רק דבר אחד, בעיניים שלי התכסיס הצליח. כי כשאני, עם כל המודעות וכל המחקר וכל ההבנה, כשאני מסתכלת על היערות האלו, אז בשבילי, קודם כל אני רוצה לצייר אותם, אבל חוץ מזה, הם בשבילי הפיקניקים והטיולים עם המשפחה ושבת בבוקר, ובקיצור, זה ישראל וזה התכסיס והוא הצליח. וזה מוביל אותנו לאמנות ניו-מדיה ואיך אני חושבת שהיא עוזרת בלחשוף את התכסיס. אז לפני הכל נדבר שנייה על ניו מדיה. לב מנוביץ', מי שכתב את הספר The Language of New Media, מסביר
את עידן הניו מדיה כעידן שבו התחברו המדיות, הטכנולוגיה של המדיה, כמו קולנוע, דפוס, צילום, עברו דיגיטציה והתחברו עם המחשב. והדבר הזה, המהלך הזה, מה שהוא עשה זה שכל האינפורמציה, הידע והמדיה יכולים לעבור מהר יותר, רחוק יותר ובכמויות גדולות יותר. ולמהלך הזה יש השלכות משמעותיות גם על תרבות, גם על כלכלה וגם על פוליטיקה. ואומנות הניו מדיה נותנת שיקוף לדבר הזה, והיא לא רק, כמו שנוטים לחשוב, עוסקת בטכנולוגיות חדשות. היא הרבה כן, אבל לא רק, זאת אומרת, היא גם נותנת שיקוף למצב החברתי הזה, התרבותי שקורה. אז בעידן אינסטגרם, פייסבוק וכל הדברים האלו, בעצם הדימוי הפך להיות החוויה. אנחנו משוטטים, אנחנו עושים טיולים דרך גוגל מאפס, אנחנו הולכים לאירועים דרך פייסבוק, כן, מסמנים, הלכתי. החוויות פשוט הפכו לדימוי, ואפשר לקחת דוגמה טובה שיש צילום מסיבי של בעלי חיים היום, אבל זה בעצם עוזר לנו להתעלם מהעובדה שיש הכחדה חסרת תקדים בימינו של חיות. הצילום הוא סלקטיבי, יש אידאליזציה של המציאות. כבר דיברנו עליה היום. אז האמנית היטו שייטל, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון, היא יוצרת וכותבת על מעמד התמונה בימינו, והיא מתארת מצב שבעידן של גוגל מאפס וצילומי 360 מעלות ופנורמה, בעצם אין אופק. ואם יש אופק אז הוא עקום, ובמצב שאין פרספקטיבה, אז, שהפרספקטיבה היא מעוותת בעצם, אז גם אין קרקע לעמוד עליה. ואני חושבת שמה שניכר בהיבט הוויזואלי הופך לרלוונטי גם בהיבט המטאפורי. זאת אומרת, המחשבות והאסוציאציות שלנו הן כבר טעונות בכל מיני רעיונות ששתלו בהן ולא עצמאיות, לא סובייקטיביות. אז הכוח של המדיום הזה הוא בזה שהוא מאפשר לייצר נרטיבים לא לינאריים. הוא יכול לערבב זמן, לערבב מקום, הוא יכול לברוא מחדש או לברוא בכלל עם כל האומנות התלת ממד. והצופה בעצם יכול להיות מעורב גם פיזית, כי זה בדרך כלל אומנות אינטראקטיבית, היא מפעילה אותך, אז הוא מעורב גם פיזית, והוא גם יכול לבחור את נקודת הבבת שלו, וזה נותן, החלל הזה שנוצר בין מה אמיתי ומה וירטואלי, מייצר מקום שמאפשר לבחון את הדימוי מחדש ולשאול שאלות. לא במקרה גם לב מנוביץ' וגם ויקיפדיה, מזהים את אומנות הניו מדיה כאומנות אוונגרד של ימינו וכאומנות שיש לה נטייה למעורבות תרבותית וחברתית גלובלית. עכשיו נעבור לדוגמאות. אני מתחילה עם עבודה שלי, זאת עבודת פרויקט הגמר שלי מ-2016, היא נקראת כיבוש השממה. היא עוסקת ביער בן שמן. זה יער וירטואלי שאפשר לשוטט בו, יש שלט שמאפשר לך לטייל בתוך היער. מהר מאוד מגלים שאין ליער תחתית, שוקים, זאת אומרת נכנסים לאיזשהו חלל וירטואלי כללי כזה, זה מין שטיח שעליו שתו ליער. היער הזה מחובר לתנאי מזג אוויר ושעה אמיתיים של יער בן שמן דרך האינטרנט, אז הוא משקף אותם. אם יורד גשם ביער בן שמן, יורד גשם אצלי ביער. ובגלל הפער הזה בין האמיתי והלא אמיתי, אז בעצם העבודה מדברת על זה, על הרעיון הזה שהטבע הופך לדימוי שמתווך רעיונות ומנוחס לטובת המופע הראווה שדיברתי עליו קודם. זה מנתק אותו מהקיום הטבעי שלו ומעלה שאלה של מה מוחשי ומה רעיון. ובזה נעבור לעבודה הבאה. תעלת עזה של תמיר צדוק. צדוק רוקם סיפור על איך ישראל מתערבת בנוף סביב עזה, ובעקבות איזשהו משהו מופרך, עזה מתנתקת מהיבשת ונוצרת תעלה ביניהם. הווידאו הוא וידאו שמדמה מרכז מבקרים, זה אמנם לא עבודה אינטראקטיבית, אבל השפה שהוא השתמש בה היא שפה של ניו מדיה ללא ספק, איכות שהוא עשה את הסיפור המופרך הזה, היא מביאה לכדי אבסורד את התכסיס של ישראל לגבי עזה ולגבי היחסים איתה. וההבדל היחיד הוא שאצלו האי משגשג ומצליח ומקיים פסטיבלים ושמח שם.
עבודה נוספת, מושון זר אביב ועיתונאית הפלסטינה לילה אלחדד, עושים מפה שהיא בעצם שילוב של מפת עזה ומפת תל אביב, הן מונחות אחת על השנייה, ובמקומות יש, הם מזמינים את הצופים לסיור בתל אביב, כשהם מגיעים לנקודות מסוימות במפה, איפה שיש שילוב עם מונימנט חשוב בעזה, יש בעיר פיזית מספר טלפון אליו מתקשרים, ואז שומעים את קולה של אלחדד מספרת על המונימנט בעזה. אנחנו רואים פה תופעה של ניומדיה, האפשרות הזאת לחבר מקומות, ואני חושבת שהחשיפה של התכסיס פה זה שעזה היא עיר, ושיש בה מונימנטים, ושיש בה חיים, ושבעצם היא יכולה להיות כמו תל אביב. עבודה של רות פתיר, מכתבים לרות, עבודה שהוצגה לאחרונה, אני חושבת, בירקון 19, זה לא עבודה שעוסקת בנוף, בניגוד לכל העבודות שהראיתי עד עכשיו, אבל היא עבודה שכן נותנת אספקט יפה של ניו מדיה, היא בוראת את משה דיין מחדש, והיא שמה, היא מלבישה אותו בשמלות שאשתו עיצבה, היא נותנת לו לקרוא מכתבים אישיים שהוא כתב לה, אבל הוא עושה את זה בקולות של האקסים שלה, עכשיו גם היא רות ואשתו רות, אז היא עושה פה איזה מישמה שהיא מערבבת את האישי והפוליטי ואת החברתי והפרטי, ובצורה כזאת היא מפרקת את הדימוי של משה דיין, שהוא איזשהו סמל של הציונות גם כן ושל המדינה. מאוד ממליצה לראות, עבודה מצוינת. אני מסיימת עם קבוצה שקוראים לה Forensic Architecture. זו קבוצה שמובלת על ידי אייל ויצמן. הם עושים, מה שהם עושים זה הם בעצם עושים פורנזיק וארכיטקצ'ר. הם לוקחים אינפורמציה מהמדיה ומשתמשים בה כדי לחשוף סיפורים שלא מסופרים. למשל, אנחנו רואים בדימוי פה, זה צילומים, הריבועים האלו שאנחנו רואים זה צילומים שנלקחו מאנשים שפרסמו ברשתות חברתיות את סיטואציות של הפצצות בעזה בזמן צוק איתן. מה שאנחנו רואים למטה זה הדמיה תלת-ממדית של עזה, ובעצם הם מיקמו את הצילומים במיקום האמיתי שלהם בתוך המפה, ובצורה כזאת הם יכלו בעצם לספר את ההתקדמות ומהלך המהלך שלהם של ישראל בתוך עזה במלחמה. הם הולכים לכל מיני מקומות של מלחמה, לא רק ישראל, אבל הרבה בישראל, מקומות של מלחמה ופגיעה לזכויות אדם, ובאמצעים כאלו שלוקחים צילומים והמון המון טכנולוגיה וזיהוי מפות וכל מיני דברים, הם בעצם מספרים את הסיפורים האמיתיים. ונשאלת השאלה מה הם עושים פה כאמני ניו מדיה, אז הם מחובקים על ידי עולם האמנות. הם שנה, ב-2018 הם היו מועמדים לזכייה של פרס טרנר, שהוא אחד הפרסים היוקרתיים, ואת כל העבודה שלהם הם מציגים בגלריות ברחבי העולם. אז אני חושבת שהם מסמלים איזשהו דבר שהוא אולי מעיד על העתיד של אמנות, של אמנים בכלל, ועל התפקיד שהיא לוקחת היום בחיים, ועל הפוטנציאל שיש לאמנות ניו מדיה, לחשוף את כל מה ש... את כל הפייק ניוז ואת כל הדברים האלו שאנחנו התלוננו עליהם במושב הקודם. אז אני רק אסיים לחשוף את המפות מתחילת ההרצאה. אז המפה הראשונה היא קופסת קק"ל, שמראה את היערות מ-1980. את המפת מינים פולשים פגשתם באמצע, וזאת מפה גם של פורנזיק ארכיטקצ'ור, שמדברים על המאבק של ישראל עם קו המדבר. המדבר, הם רוצים לדחוק אותו כמה שיותר דרומה, אז הם עושים את זה עם ייעור ועם עם חקלאות, והמדבר לא פרייר, נלחם חזרה עם ההתחוממות הגלובלית וכובש חזרה את השטחים. באמצע נכלאים הבדואים והיישובים שם, אבל זה כבר להרצאה אחרת. תודה רבה.